סיפי. אם לא אמר זוכינו, מכמוכן מחזירים אותו. אתמול דיברנו, זו תוספת שיוסיפו הגאונים. לכן לא מחזירים אותם. אפילו לא עקר רגליו עדיין, רק שסיים אותו ברכה, לא חוזר. פה הדין אם לא אמר בכסור ובספר נע מדינה אחי. נראה את המשנה ברורה. זוכרנו מכמוך, אומר למה? הגאונים תקנו. בעשרת ימי תשובה לומר זוכרנו בברכת אבות ובגבורות מכמוך, עבודה וכתוב ושים שלום בספר. על כן, כיוון שנועל אל התיקון הגאונים, אם שכח לומרם אין לחזור. זה מה שדיברנו על הסמכות של הגאונים, דיברנו אתמול. כתוב ככה, אף על פי שבשלוש ברכות ראשונות, שלוש ברכות אחרונות, אסור לשאול צרכיו, רק צרכי ציבור מותר, זה נחשב צרכי הציבור. בעניין המנהג, כשהשליח מגיע בחזרת השעץ, אומרים אותו כל הציבור, כתבו אמר, אז יש ככה, חסידים אומרים בכל פעם, גם זוכינו לחיים. אנחנו אומרים בסוף, יש נגיד לומר שצריך רק בכתוב, זה המנהג שלנו. השליח ציבור מגביה את קולו, רגע, לחיים טובים בספר חיים, זוכינו מכמוך אין אומרים. ותם הדבר כתב בספר דברי יצחק, שתחילה אמרו זוכינו לחיים, אמרו לכתוב לחיים טובים. ואם כן, לאחר שכבר אמר בתפילת לאחר שכתוב לחיים טובים, איך יחזור ויבקש רק זוכינו לחיים בלי לומר טובים? על כן עונים רק מלכתוב לחיים טובים. זה מעניין מה שאומר, שפה אמרנו כבר לכתוב לחיים טובים, עכשיו רק זוכינו לחיים, זה לא... ועושים בלקוטה מעריך, שיש נהגים לומר בחזרת השרץ גם זוכינו מכמוך בכל, זה החסידים. מאידך, דת הגרל לא אומרים בכלל, רק השליח ציבור. עכשיו, להוסיף עוד בקשות פרטיות בתפילות ראש השנה, דת החזון איש, שמותר, כיוון שכל היום מוגבל לבקשות. להוסיף אגרח קניבסקי ששמע כן מהחזון איש רק לגבי ראש השנה שחל בימות החול. אבל שחל ראש השנה בשבת הוא לא יודע, כי הרי לא אומרים אבין מלכינו. וכן דעת הרב אלישיב שמותר לבקש בקשות פרטיות בראש השנה דווקא שחל בימות החול, אבל שחל בשבת אסור. אולם בית ספר דרך שיחה של כתוב בשם הרב קניבסקי, שגם בכל שבת מותר לבקש, כיוון שזה הזמן מסוגל לבקש בקשות. אף שלא אומרים אבין מלכינו בראש השנה שחל להיות בשבת, אבין מלכן יותר חמור. וכן משמע בתי אפרים וכן הרב שמזמן אוירבך שמותר לבקש בקשות פרטיות ואפילו בתפילת נוסף. הורה הרב ניסים קרליץ שיכול לשים בקשות. מאידך. זאת אומרת, הרב קניבסקי טוען שלא. במוסף זה לא תפילה של בקשות, אז זה לא הכל. כן. מכל מקום, הדריך הרב שמזמן אוירבך את תלמידיו שלא יוסיפו בקשות פרטיות בראש השנה להתפללו רק את התפילות הקבועות. למה? כיוון שעיקר יום ראש השנה זה מלכויות שתמלכון אליך ולא בקשות פרטיות. כשאדם מתחיל לבקש בקשות פרטיות, אז חסר קצת פה בנקודה הזאת של המלאכה. טוב. נחזור למשנה ברורה. רק שסיים אותו ברכה. רוצה לומר, אפילו רק אמר שם של הברכה, אין לחזור משום חשש ברכה לבטלה. וכנראה גם לא להגיד למדינו חוקיך. בוא נראה, עמוד 19, מסתבר שזה הוא מתכוון, שאפילו לא להגיד למדינו חוקיך. 19, בוא נראה כאן. כן, מכל מקום, גם שנזכר אחר שעשים את הברכה, כתב בכף החיים שיגיד את זה בלוקאי נצור, קודם לרצון, לי רצון השני, זה לא ידעתי. אבל כל זמן שלא אמר השם של הברכה, יכול לחזור אף על פי שיש כמה שמות, כמו בכל החיים. לחיים יאמר בשבוע תחת הלמד, ולא יאמר בפתח, כי חלילה לא ישתמע לחיים. בלכות נדרים אנחנו רואים שעלה זה ממש כמו לא,
כלומר לא חיים. בימים אלו שמימי דין צריך לדקדק ולפרט היטב תפילתו, אבל בשאר ימות השנה אנו אומרים ועמידנו מלכנו לחיים, פתח תחת הלמד ואיננו חוששים. למה? לפי שאחר כוונת הלב הם הדברים. ולא יאמר לחיים טובים רק לחיים, רק עד שיגיע לכתוב לחיים, אז אומר לחיים טובים. כי המבקש צריך לבקש מתחילה הדבר, מועט, ואחר כך מוסיף והולך. אין לומר באהבה מקרא קודש, רק יום תרועה מקרא קודש. למה? כי זה יום דין, ויום דין לא שייך אהבה. אין לומר בדברך מלכנו אמת, רק בדברך אמת. וכופלים לילה בכל ימי התשובה, בכל הקדישים שאומרים. יש לילה, לילה, או יש כאלה שאומרים לילה ולילה, אבל הפוסקים כתוב יותר לתקן את זה, להגיד לילה, לילה, לא לילה ולילה. אנחנו לילה לילה, ככה. נעו לילה? לא, זה יש... יש כמה, אנחנו נסתכל לראות את זה, אלא זה לא פשוט. כאן, קודם נקרא את הערה 20, אחר כך נקרא, אם נגיד לילה ולילה, או לילה לילה. בישיבות יותר אומרים לילה לילה, ולא לילה ולילה. יש בזה מחלוקת, איך להגיד את זה. לילה ולילה זה במוצ'יים? לא, זה לא מפריע, אבל בוא נראה תקף את זה. עדיף, לילה? אנחנו אומרים לילה, לילה. לילה, לילה? כן, בלי ולילה. ולילה. אה? בלי אהו. לילה, לילה. לילה, לילה, ככה אנחנו אומרים. אנחנו צריכים לראות למה עוד. תקף, חכה. טעם הדבר, שאין לומר באהבה ביראתה אז בשם הרלבוש, כיוון שלשון תרועה, לשון תרועה מראה על דין, אין אהבה בדין. דין זה שלא אומרים באהבה, כתב מת אפרים, בין שחל ראש השנה בשבת, ושבכל, שזה יום דין. לדעת המשנה ברורה כתב בשו"ת יקרות משה, שיש להם בכוונתו, אם מתכוון בין שחל בשבת, בין שחל בחול, שכתב בלשון, כלשון הבאר היטב. במגן אברהם, שכתבו שיש לומר רק יום תרועה מקודש, והרי יום תרועה, הרי יום אומרים רק שחל ראש השנה ביום חול, כי, לא, כי בשבת אומרים זיכרון תרועה. שאז בלאו הכי לא אומרים באהבה. מוסיף הלבוש, כתב שלא אומרים באהבה, כתב שאין אומרים זיכרון תרועה באהבה, זה שבת, כי בזיכרון תרועה זה שבת. אין שמדובר כשחל ראש השנה בשבת. זאת אומרת, ביום חול אומרים יום תרועה, בשבת אומרים זיכרון תרועה. אכן, אב בדת המגן אברהם הנעל שכתב כלשון המשנה ברורה, כתב מחצית השקל שצריך לא לתקן. במקום יום תרועה צריך לומר זיכרון תרועה, מדובר על שבת, שלא להגיד שגם אז אין לומר באהבה. הרפרים הגודים כתב שכוונת המגן אברהם דווקא שחל ראש השנה בחול. אך שחל ראש השנה בשבת יש לומר באהבה. עכשיו, אם כן, למעשה יש לעיין בכוונת המשנה ברורה, לא, אין מסקנה, לא יודע, זה תלוי במחזור האמת ככה. הנוהגים כן לומר באהבה, שחל ראש השנה בשבת, אני אומר שיש במחזור הזה כן כתוב ככה. אוהבי אובך, יכולים להמשיך במנהגם, כיוון שמנהג קדמונים. כמו שכתב, לקוטי מעריך, וכתב המקצה מטה ורשות יקרות משה, שזה לא בעיה להגיד באהבה, שיש על מה לסמוך להגיד באהבה. כי האמת היא ככה, שהיום המשפט עצמו זה אהבה גדולה. קשה לי קצת להבין את אלה שהם לא רוצים להגיד את באהבה. הרי אנחנו רואים שהבריאה כולה שמחה שיש יום משפט, כי בזה מתחפרים האבונות, ולא מצטברים האבונות, שאם חלילה היה מצטברים האבונות, אז זה הרי גרוע מאוד. אז העולם היה נחרב אם מצטברים כל האבונות, אלא הקדוש ברוך הוא מוכן כל שנה ושנה, נותן לנו אפשרות למעט את האבונות, לתקן, שלא יצטברו האבונות. עכשיו 21 לילה, תקרא רב דוד, מה שאתה רצית לשאול את השאלה. זה 21. הדבר. דבר ביער לבוש, כיוון שמימים אלו קודש ברוך הוא מה תעולה. יתעלה יותר כפול וכפול. כפול, ומי כפול? הרבה פעמים, מפי יש... מפני שיושב על כיסא דין. מפני שיושב על כיסא דין. והכל צריכים... וכל צריכים לשבחו, לפערו, לבקש... רחמים על דינו. וכפולים לאלה, כתב לאום,
מספר התיבות שבקדיש, כהנוסח האומרים לילה ולילה. אם וב, לכן כתב בשולחן ערוך, שיש לומר לילה ולילה, אלא שהעיר דבליצקי, רב שרויה דבליצקי, שאולי אין ראיה ממשבור, שיש לומר בדווקא אם וב, כיוון שרק הביא שם דברי השערי תשובה כלשונו, עניין דבר אחר, והוא מעניין הטבעות שצריך להיות בקדיש, והעתיק דבריו רק ביחס לכך, שכיוון שמוסיפים לאלה, יש להוריד במין כל ברכתם. במקום להגיד מין כל ברכוסו, להגיד מי כל ברכוסו. אוקיי. ואפשר שדעתו כמו שכתב הקצר שולחן ערוך, ארוך השולחן, שיש לומר, לאלה, לאלה, בליבה. לכן אמרתי אפרים, לי בשם תשובה מהווה. שכתב שבכל הנוסחות הישנות, כתב בליבה, ובקצה המתה כתב. בקצה המתה, כתב שאף שהנוסח הוא עם וב, אך ליבד, אף דבד. כמר אביב, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה. אני אגיד לך למה, הרבה יותר מצלצל לי, אולי בגלל שבילדותי שמעתי תמיד לילה ולילה, הרבה יותר מצלצל לי תמיד לילה ולילה. לילה ולילה זה בישיבה שמעתי את זה. או רש"י יש לומר בלי וב, אבל ישיב אומר להגיד בלי וב. מה העניין פה של התיבות? לא הבנתי. מספר המילים בקדיש זה ספור, לכן אתה... קיאות? לא, מילים. תיבות זה לא, תיבות זה מילים. הכוונה ככה, להוריד את המין כל ברכוסו, כי אם אתה אומר מין כל ברכוסו, אז יש מילה נוספת, כי אתה אומר לאילו, לאילו. אז להוריד את המילה מין, לעשות את זה מכל. שם אומר את המספר... אז עושים ככה בנוסח ספרד, שאנחנו אתמול לא כל כך יזה... אז ששם ביצמח, בקרוב קץ משיחי, אז בכלל... על דמיר ובעלמה, זה עיקר. הלו, ביצמח. אתה מדבר ביצמח פרקוני. בקרוב משיחי, אז... לא, מסתום איזה ספור עם המילים האלה. או הספרדים שבכלל יש להם... לא, זה בסוף. זה ההבדל. דמיר ובעלמה, זה עיקר הקדיש. יש למה, ובכל אלה זה כבר תוספות. אבל אני אף פעם לא שמעתי שאומרים לאילו או לאילו, זה תחת תמיד, אף פעם שאומרים לאילו. לאילו, לאילו, ככה רגילים לומר. כן? בישיבות אני שומע לאילו, לאילו. אתה אצל הבעלי בתים לאילו ולאילו, זה יותר, לא יודע למה, זה בתוך ההרגשה אני מרגיש יותר קל, יותר נשמע לאוזן לאילו ולאילו. טוב, על כל פנים, איך שאומרים זה טוב. אני לא יודע לקבוע מסמרות, רבי אשם אמר לילו לילו. אני אומר לך, בישיבות אני שמעתי לילו לילו, אצל הבעלי בתים זה תמיד היה לילו ולילו. כי לילו לילו, תמיד תימני. אתה יודע שהתימנים אומרים את זה כל השנה? כן, לילו לילו. תימנים אומרים לילו לילו. אין לי כאן תימני לשאול אותו איך הם אומרים את זה, אם לילה או לילה או לילה, אין לי כאן סידור תימני. תכלל, צריך לחפש, אין כאן תכלל. צריך לראות בסידור התימני איך הם אומרים. הנוסחאות הישנות כתוב ליבה, זה כנראה, צריך לבדוק את זה אצל התימנים. כי הם אומרים את זה כל השנה. הלאה, אם לא אמר י"ז משנה בור כסיף קטן י"ז, נו דוד, אם לא אמר אותו, אם לא אמר אותו בספר. וכן גם תוספות וכן תן ושומרים. תן פר דוחה על כל מהספר. ברכה שישית, אם לא אמרו כלל, אם מחזירים אותו. כי כל תוספת זה, כן. אוקיי, ואין לא מקשיב. מי שאתה, 22. או שתיים.
ומי שטעה מקום לומר וכתוב לחיים וכולי אמר בספר חיים, כבר סיים את ברכה כתב שוס רב פעלים, שיגיד זאת עוד פעם. לחזור ולומר שני, בברכת שים שלום. בברכת שים שלום. שיגיד זאת עוד פעם, שים שלום. אמרת הדברים האלה אחרי שאמרת, גמרת ברכה. פשוט לא רדת, השינה הפסק. ואינו חוזר להתפלל, והביא ראי מהדס תורה, שכתב לעניין התח אנטנו, מוצא שבת. שאף שאם שכח. לאמרו, אסור לו לאמרו, לאחר שישים את הברכה. אך אם בכל זאת אמרו, אינו חוזר. אם אמרו שם אינו חוזר, ואם כן, ובדין לעניין, זה לא כך מצוי. ואם נזכר לאחר שאמר ברוכת השם, ולא סיים המלך הקדוש, וחשב שצריך לחזור, ולכן סיים עמדני כוחכם, כתב רב גרוס, שבלבד, לא נחשב להפסק, ויחזור, אין כתב הרב פניאסקי, מי ששכח להגיד יעלה ויבוא. מי ששכח לומר יעלה ויבוא ראש חודש בלילה בנזכר לאחר ברוכת השם. למרות שדינו שצר לעזור. למרות שדינו שאין צריך לחזור, אלא סיים המחזיר שנסו. אך אם טעה וסיים למדני וככה יחזור יאמר יעלה ויבוא. גם כן יגיד יעלה בסדר. עכשיו, וו, אומר בתפילה ותיתן לנו את יום הזיכרון הזה ולא מזכיר ראש חודש, כי בחסר יום חגינו. למה? וכשאומרים יום הזיכרון זה מוסף גם על ראש חודש, זה גם נקרא זיכרון. נכתיב במדיכם ראשי חודשיכם והיו לכם לזיכרון. לכן אם טעה בראש חודש ואמר בילה ויבוא ביום הזיכרון הזה, במקום ראש חודש הזה, יכול להיות שיצא ידי חובתו. טוב, זה רק ספק. טוב, זה לא מצוי טעות כזאת, שיגיד אדם ביום הזיכרון הזה בראש חודש רגיל. טוב, זיין. אם חל בחול, אומר יום תרועה מקרא קודש, כי תוקים. אם חל בשבת, אומר זיכרון תרועה. לפי הירושלמי, זה, אנחנו אומרים שמצד הדין צריך לתקוע בשבת, רק מה? בגלל גזירו דה רבה ביטלנו את השופר. ירושלמי לומד לא, זה, שבאמת זה דין של זיכרון תרועה, זה דין מיוחד, אבל זה אנחנו לא יודעים כן. משנה ברורה יוטט, אומר יום תרועה, ואפילו בתפילת הלילה בקידוש, אף אגב שאין תוקים בלילה, מכל מקום זה יום של תרועה. יום של תרועה, דמחר ודאי יתקעו. כתבו האחרונים דבדעבד, אם אמר בכל זיכרון תרועה, וסיים הברכה לא חוזר. שאף בטרקטיב זיכרון תרועה, אפשר גם דורייתא, תקיעה, תוקים בשבת. ועד אם בשבת, אם אמר יום תרועה, גם כן לא חוזר, זה לא ידעיקו בנוסח. אם סיים את הברכה אינו חוזר, אז הוא אומר שמספיק לחזור ותיתן לנו, אין צריך לחזור לתחילת הברכה, את הברכה תענה כן. עכשיו, סעיף זיין, לא, סעיף חד כבר. אינו אומר מועדים לשמחה, חגים זמנים לססון, כי זה יום דין, ולא לא חג של שמחה, אף על פי שהשגת אריה אומר שגם בראש השנה יש דין של שמחה. אבל זה לא אומרים, וכן הוא אינו אומר עשיין בתפילת המוסף, אינו אומר ואיננו יכולים לעלות ולראות לפניך, אין עלייה לרגל בראש השנה, ולכן איננו יכולים לעשות לראות לפניך, אין לנו חובת חגיגה בראש השנה, וחותמים דברך האמת.
כף א'. כף לא קראנו גם. כן, בשבת, רגע, איפה לא, דילגנו, כן, אם חל בשבת אומר, זכרון תורה, כן, אומר, בשבת אומר, זכרון תורה, הוא אומר אלוקינו ואלוקי אבותינו רצה מנוחתנו קדשנו, אבל ביום כיפורים שחל בשבת, לא, זה לא מנוחה, אין אומרים רצה מנוחתנו, כיוון שהוא יום עינוי ואינו מנוחה גמורה. טוב, 26, מה יש כאן לראות? אם לא הזכיר את השבת בכלל בתוך הברכה, לא יצא. אם הזכיר את השבת בתוך הברכה, חתימה חתם רק בשל שבת, יצא ידי חובה. אך אם חתם רק בשל ראש השנה ולא הזכיר שבת, נשאר ביור הלכה וצריך עיון. אז מטעם זה הורה רב אוירבך שלא יחזור, כי ספק ברכות להקל. אם שכח להזכיר את השבת, אז זה בעיה. אז רק מדין ספק בכלל. בטעם הדבר שאינו אומר בי רבך, שלשון זה עשינו, משמע שראש שנה יום כיפורים ניתנו לששון ולשמחה כשאר החגים, וזה אינו. שהרי ניתנו לדון את בריא העולם, ולשוב בתשובה. או, מכל מקום כתב לקמן, שגם בראש השנה יש מצווה שסבבת בחגיך, כיוון שבכלל לא מועדים, ולכן כתב לקמן, שיהיה שמח בתור בשם התשובה מעשים טובים. זה מה שהשגת הרי אומר ממש, שיש מצווה של שמחה, ואני רואה שלא רק השגת הרי, אלא עצמו המשנה ברורה מביא את זה, שיש דין ושמחת בחגך, לכן יש עניין לכל בעל לכאורה הערכתך בקר גם בראש השנה. אלה שסורים כמו הרמב״ם, חושבים לרמב״ם, שהרמב״ם אומר שמחה זה בשר, ממש בשר, אז יש לגבור שנה לאכול חתיכה בשר בקר כמו שבכל חג, שאלה שמקפידים בזה. כן, וחותמי, משנה ברורה אני קורא, אינו אומר מועדים לשמחה, רוצה לומר שלא כמו איזה דעות שהוזכרו בתוד, הסביר לו שיש שלום רם. כן, הם אומרים שכן יש שלום רם. זה אומר רם כי זה שמחה. זה, יש מצווה של שמחה, אז זה מלא, כן. אבל זה בדי שאין אומרים, אין יכולים לעלות לרגל, כי בזמן המקדש היה מצוות עשה ללכת רק בשלושה רגלים. אם כי כתוב, לא, היום לא חודש ולא שבת, מה שאמר לה בעלה של השונמית, למה את הולכת? אז הוא אומר, מה זה חודש? זה ראש השנה. שיש מצווה להגביל פני רבו בראש השנה. אז זה קצת בעיה. אם יש מצווה להגביל פני רבו בראש השנה, אז זה לכאורה קשור אחד עם השני. למה? הנדע ויודע נדמה לי אומר, למה לא מקיימים היום מצווה לעלות להגביל פני רבו? כי לא, כן את המצווה של עלייה לרגל, משהו כזה. סעיף ת' טוב דוד, אף על פי. אף על פי, שכל ימון שנה מתפללים בלחש. ראש השנה יום כיפורים נוגעים לומר בקול ולהטעות. לא, חשינו שהוא ימטה את השני כשהוא קורא, כשכולם יש להם סידור. נוגעים שכל אחד אומר חייבו שם דבר תיכתב. תיכתב. ויש כאלה שאומרים תיכתב ותיכתם, כי הם מחשיבים אותם לצדיקים גמורים, ואם צדיקים גמורים אז אפשר להגיד תיכתם, אבל בדרך כלל אנחנו מחזיקים את עצמנו וכל העולם כבינונים, לא צדיקים גמורים ולא רשעים גמורים, אז לכן אומרים רק תיכתב ותיכתם משאירים ל... אבל זה היה גם הסיבה מה אומרים היום, גמר חתימה טובה, כאילו כבר אתה צדיק שנחתמת בראש השנה, אז עוד יותר, אפילו לא מוסיפים, מראש השנה עד יום הכיפורים, מה אומרים אחד לשני, אתם שמים לב למה שאנחנו אומרים כולנו. ברחוב, איך אנחנו מברכים אחד את השני? גמר חתימה טובה. למה? כי אנחנו מחזיקים אותו לצדיק כשהוא כבר נחתם בראש השנה, אז אנחנו רק מוסיפים... בקול רם, אומר המשנה ברורה,
לא, וחותמים דברך האמת, יאמר ותמלוך אתה השם לבדיך ולא אתה השם, לא אתה הוא השם לבדיך, תמלוך אתה השם לבדיך, לא, כן. מה יש כאן דברך האמת? 28 אני קורא. אם אתה בחתימת הברכה, או במקום לסיים מקדש ישראל ביום הזיכרון, חתם מקדש ישראל והזבנים, לא יצא ידי חובה. וצריך להגיד, ברוך אתה השם מקדש, ולא צריך לחזור לתחילת הברכה. מאידך, הרבו יברך אומר, לא, שיחזור לאלוקנו ולוקר ועושנו מלוך, לכל הפחות יחזור לקודשי מצוותיך. אין צריך לחזור לתבחתנו, כיוון שזה לא פשוט שתחילת ברכה הייתה בחרתנו. אם בחתימת הברכה דילג על התיבות מלך על כל הארץ מקדש, שלא צריך לחזור. אב בתפילת מוסף שומר בנוסח ברכה פסוקי מלכויות, אם הוא לא אמר את המשפט הזה, מלך על כל הארץ מקדש, יצא ידי חובה. המגביה את קולו בימים אלו, חברו שלא מתפלל עומד סומך לו, שומע עצמי ברכה, יענה אמן. זה כן, אני זו, פעם, זה מעניין מאוד, רב שמעון זלמן חזר בו. בשיעור שאני שמעתי, הוא אמר, מישהו התפלל בשערי חסד והתפלל בקול, ואני לא אמן, והאיש הזה כעס, בתור ילדים כנראה, הם ענו אמן, ואז הוא אמר שכנראה כך צריך להגיד אמן, אני עוד שווה את הברכה. פה הוא אומר כזה, הרי כשאומרים בקול רם, בראש השונה, אז אתה שומע שאדם אומר ברכה, אם אתה תענה או לא תענה. אז במקום אחר, בגיל יותר מבוגר, הוא רוצה להגיד כמעט שזה תפילת לחש שלא עונים, לא עונים, משהו כזה. אבל פה הוא מסכם כמו שאני שמעתי באוזניים ממנו, שהוא אמר שלכאורה צריך להניות אמן. אכן לאל, כתב בשם מנגן אברהם, שבשם הזוהר, שגם בימים אלו יותר טוב התפלל בלחש. הוא הוסיף שכך כתבו הרבה אחרונים. הביאו ראיה, מאיפה לומדים? מחנה. חנה היה, כל הרשמה זה היה בראש השנה. אכן בשלה, אומר אין ראיה. חנה אין ראיה, כיוון שביקשה בקשות פרטיות. בקשות פרטיות, זה צריך להגיד תמיד בלחש. תם הדבר שלא הגביע קולו יותר מדי, כתב לאל, שנראה כנביאה בר, שאני אמר עליהם ויקרא בקול גדול, ועוד שבקול גדול ודאי יבלבל אחד את השני. בואו נראה מה יש בתוספת, במילואים. שליח ציבור שמגביע את קולו, זה כן בסדר. אף על פי שאני עושה כהוגן, כי כל המטרה לעורר את הכוונה או שינו אמן. ועד רבה, עיקר תקנה של חזרת השעת נזקנה שאומרת בכל, שם מותר להגביע את הכל. ולפקוט בימים אלה. כתב אמרת אפרים, שנוהגים לפקוט ולהוריד מאוד בתפילת ראש השנה יום כיפור, אפילו שנים בשבת. והוסיף שאדם שנופלת על הבחייה רבה באלו הימים בתפילתו, סימנו שבאותו זמן נידון למעלה. באלף המגן עושים שמי שבוכה בתפילתו כוכבים ומאזלות בוכים איתו בתפילתו נשמע. אף מי שאינו יכול לבכות, כתב באלף המגן, שישמיע כל בכי כאילו בוכה, כמו שכתוב שמע, שם כל בכי, את הקול שלי של בכי. פליועץ משתמש, אף שאינו בוכה ממש. מידר דת הגרל, לא ככה. למה? שאין לבכות בראש השנה, זה יום שמח, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. עולם בירו חדש בשם הגריז מסלנט, הביר שמה שכתוב לבכות בראש השנה דווקא מי שמביא את עצמו לידי בחייה, אבל כמו שליח ציבור שמשתדל לא יותר לבכי, זה לא עושים. אבל מי שבוכה בעצמו מרוב דקות בהשם, ודאי שזו מידה טובה. וכן כתב משנה ברורה לאל, לעניין בחייה בשבת, שאם אדם בוכה מתוך, כמו שרב עקיבא, כשהיה קורא שיר השירים, היה עיניו זולגות בגלל ההדבקות שלו, זה בסדר. עכשיו נסיים פה, רב דוד, נסיים את הנויגים, חפי, את המשנה ברורה חפי.
יאמר תיכתבי. תיכתבי, ביוד. וגם אנחנו מצדק, יש לומר גם כן. תיכתב, כי אנחנו מחזיקים בכל צדיק. והגרם והרוב. מסכים לדעת עשרה מאמרות, אין לנו חתם, שזה... אין לומר תיכתב, ואין לומר אברהם יכולים לומר שהתורה תיכתב עד חצות יום ואלפים. זה דמוקח מן היום שני יום ראשון עזם. יכולים לומר גם בליל השני. תיכתב, לכאורה למה תיכתב? כבר נכתב. למה להגיד ביום שני תיכתב? הרי כבר נכתב. זה לא נוהגים לומר. לא, אנחנו אומרים גמר חתימה טובה. למרות שהוא כותב פה ב-31, הוא לדעת התז, כתב הקודם, יודעים שיכול לומר לשנה, תיכתב ביום הראשון אף לאחר חצות, וביום השני עד חצות. לא, כי האמת היא ככה, יש בזוהר, בזוהר כתוב ככה, יש דיני רפיה ודיני קשה. ביום שני יש דיני רפיה, יש כאלה שלא, שבאמת לא נכתבים עדיין ביום ראשון, על פי הזוהר זה כנראה, שהזוהר אומר שביום שני, זה ככה, לדעת התז, שלשנה טובה תגיד ביום ראשון, הפתוחה החצות היום ויום שני התחצות, כן. יש דיני רפיה, אז לכן אנחנו הולכים דיני רפיה. עכשיו, כאן, הייתי צריך להביא את המאירי, חבל, אני מקריא לכם את זה בלי נדע מחר את המאירי. מה זה אכילת הפירות והירקות שאנחנו אוכלים בראש השונה? הרעיון המרכזי של המאירי, כדאי לי, אני רוצה להקריא לכם את כל לשונו. אבל בלי נדע, אני אביא את זה מחר. היום אני אגיד לכם רק את התמצית שלו. הוא אומר, למה תקנו כל מיני סימנים שגם כשאתה אוכל תזכור שזה ראש השונה? וכל אלה, כי הוא אומר, מה, אתה מתפלל על הסונים שלך? אלא, אתה תתפלל על עצמך, מה אתה מתפלל שאיתם הסונים? אומר, כן, סונים זה היצור אורי, זה החטאים וכל זה. אומר, כל מה שתקנו לאכול מאכלים מיוחדים בראש השונה, זה כדי שאנחנו נזכור שגם בזמן האוכל צריך להיות, לא רק באמצע תפילה נהיה ביום הדין, אלא שגם באוכל נהיה ביום הדין. זה הרעיון המרכזי שלו. אבל הלשון שלו היא מאוד יפה וכדאי לקרוא את זה. אני לא הבאתי, זה נמצא בחדר השני, לא כדאי עכשיו לצאת להביא את זה, אז אני אביא את זה מחר. איפה זה נמצא? איפה שאני מחביא את כל הספרים. לא, במאירי איפה? חיבור התשובה. איך? חיבור התשובה. זה לא ספר שלכל אחד יש אותו. חיבור התשובה למאירי. זה לא כל כך, זה לא על הש"ס, לכן זה לא כל כך פופולרי. אז עכשיו כך, יהיה אדם רגיל לאכול בראש השנה רוביה. לא, הוא גם אומר, מה זאת אומרת הסימנים האלה? מה זה הסימנים? אז אתם יודעים שאצל אנשים, יש, אצל אנשים בוודאי יש עניין גדול. הירושלמים שרגילים, הם מכירים את המינים, לפני ראש השנה זה איסי גדול של הבייברס. מי שלא גדל בירושלים באווירה הזאת. תפוח מדבש. וסלק לוקח בשביל סילקה, הוא לוקח אפילו את הגזר שלו, דברים חדשים הוא לוקח בכלל. כי גם באירופה לא היו את המינים האלה, אתם צריכים להבין מאיפה בא תפוח בדבש. באירופה לא הכירו את הדברים האלה בכלל. גם תפוח בדבש? לא, הפוך, כיוון זה התחיל באירופה, כי באירופה אין את המינים האלה. לא הכירו את המינים האלה, היה צריך לעשות משהו, אז הם לקחו תפוח בדבש, זה המצאה של אירופה. בגלל שלא היה להם את המינים האלה. אינני יודע אם הספרדים עושים את זה. בגלל שלספרדים הם יודעים בדיוק מה זה פזי ומה זה כל הדברים הללו. כי זה שמות הערבים נשארו עד היום למינים האלה. משם אנחנו יודעים. לכן הירושלמים יודעים את כל יש להם את כל המערכת התפשילים. תפוח, אתה רואה, זה רק ברמו, ויש נוהגים לאכול תפוח מתוק בדבש. זה הכל היה באירופה, כי לא היה להם, וגם לאכול גזר, מלשון מר, לא ידעו מה זה רוביה, רוביה זה שועית כזאת. לא היה להם רוביה, אז הם לקחו את המר, ביידיש אומרים גזר מר, ריבוי. אז זה מה שהשתמשו, זה התחדש הגזר והדגים, כל הדברים האלה זה התחדשו אחר כך.
אין לה, תסתכלו את ההבדל בין הספר, בין הרמו, אין לכם פה לא דגים, בשר שמן, כל מיני תיקה, רק כל מה שהוא אומר, הרמו מביא כל מיני דברים, אבל הוא אומר, אוכלים ראש של כבש, תהיה ראש ולא זנב. זכר לילו של יצחק. אנחנו לא יודעים מה זה, באירופה לא בשלו צאן, לא ידעו איך לבשל את זה. ספרדים אוכלים את הכבשים ועיזים, מה שאשכנזים לא יודעים. באירופה אכלו רק פרות. מעט מאוד בשר בימה דקה אכלו שם. אז אנחנו, לא היה לנו ראש, לקחנו, בשביל זה אנחנו המצאנו את הראש של דג. מזה אתה לומד שכל דור בדור יכול להמציא לעצמו דברים. על הגזע זה דבר חדש, שמעתי. הדור החדש אומר שיגזרו עלינו גזרות טובות. הם אוכלים גזע ואומרים יהי רצון שתגזור עלינו גזרות טובות. הכל הרעיון הוא כמו שהמאיר אומר. המאיר אומר שכל הדברים האלה לזכור ביום, בזמן שאתה אוכל, שאתה צריך לזכור גם אז את יום הדין. זה רעיון יפה של המאירי, אבל זה, לא יש שם מליצות יפות מאוד. חייבים לקרוא את זה בפנים. זה חבל שאני אגיד לכם את זה בצורה כזאת. זאת אומרת, יהיה אדם רגיל לאכול בראש השנה, פה כתוב יהיה אדם רגיל. זה לא חובה, יהיה אדם רגיל לאכול. הבן איש חי היה לוקח את הירקות האלה, אז עוד לא היה חסלת. אז הוא היה שם את זה על השולחן ולא אוכל אותם בגלל התולעים. יש כמה מילים, בעיקר הקרתי, האמת היא ככה, שהשועית וכדומה אפשר לבדוק אותם יותר בקלות. הקרתי והסילקה, אתם יודעים מה זה סילקה? לא סלק שלנו בכלל. אלים. סלק אלים, מנגולד, באנגלית קוראים לזה מנגולד. אז זהו, אז נשאיר זה כבר למחר בעזרת השם, בלי נדר. כן, באמת הוא מביא פה בזה. חוששים את עולאים, באכילת אחד המינים אלו, כתב הכף החיים שיכול לומר רצון גם על ראייתם בלא לאוכלם. זה עשה בן איש חי, כך כתוב בבן איש חי שהוא היה עושה את זה, שם את זה לשולחן ולא היה אוכל אותם. אז פה קצת חסר ההרגשה של המאירי. המאירי אומר שגם כשאתה אוכל, אתה צריך להרגיש לאכול עם ימיית הדין. אז טוב, יש דברים אחרים שאוכלים, תפוח, ראש של עיל.